אחד. טוב, אז לכל מי שיצטרף, יש פה למעלה מ-420 אנשים כבר, ועדיין מצטרפים עוד ועוד. אז הערב אנחנו זוכים שוב להרצאה מטעם אסותא מרכזים רפואיים, ששמה לה למטרה להנגיש נושאים רפואיים לציבור הרחב. הערב נמצא כאן דוקטור עמית שי גרין, פסיכולוג מומחה שינה ממערך השינה, אסותא מרכזים רפואיים. אם היינו שואלים עכשיו שאלה בצ'אט, למי יש נדודי שינה? אני חושבת שלמרבית האנשים. אחר כך אולי לחלק רק ביום בשבוע, רק נדודי שינה, חלק חלקי, ובגלל זה דוקטור עמית שי נמצא כאן, הוא יסביר את הכל, ואני מאמינה גם שאנחנו נקבל פתרונות. ושוב אני אומרת, ההרצאה מתומללת, אז תודה לך מיכל המתמללת שנמצאת כאן, ומי שרוצה לראות את התמלול, מוזמן ללחוץ על הכפתור המתאים, בזום למטה בסרגל, CC, והוא יראה את זה. זהו, דוקטור עמית, אז קודם כל תודה רבה לך, ואם אתה יכול רק להגדיל את המצגת, ואז נראה את זה יותר טוב. אני רואה אותה מוגדלת, אז אני לא יודע מה אתם רואים. לא, אנחנו רואים את גם בצד ימין, פשוט, אתה יודע, יש גרסה חדשה, אז אנא ממך, לא בזה, אחד ליד זה תלחץ. אחד ליד זה, תצוגה מלאה. עכשיו אנחנו נראה. לא. זה? עכשיו זה בסדר? כן, okay, עכשיו זה מצוין. תודה רבה לך. אוקיי. אז אחר הצהריים טובים, אני עמית, אני פסיכולוג במערך רפואת השינה של אסותא, אני כבר קרוב ל-20 שנה בתחום של שינה והפרעות שינה, ונדבר היום אולי על ההפרעה הכי שכיחה מבין הפרעות השינה, נדודי שינה. אז קודם כל בוא נדבר רגע על איך מגדירים נדודי שינה. המושג הרפואי לנדודי שינה נקרא אינסומניה. אינסומניה זו הפרעה מאוד שכיחה, אולי השכיחה ביותר מבין הפרעות השינה, תלוי בהגדרה, יש הגדרות שונות, תכף נדבר עליהן, אבל כשאנחנו מדברים על נדודי שינה, אנחנו מדברים על הפרעה שהשכיחות שלה באוכלוסייה היא בין 15% ל-25% מהאוכלוסייה. כלומר, זה לא מחלה, זה מגפה. אנחנו רק יצאנו עכשיו מהקורונה, ופה אנחנו דיברנו על אחוזים בודדים, פה אנחנו מדברים על כל בן אדם רביעי או כל איש או אישה חמישית שסובלים מנדודי שינה או שיסבלו מנדודי שינה במהלך החיים שלהם. ולמה בחרתי לקרוא להפרעה הזאת הפרעה של העולם המודרני? כי אנחנו מדברים על הפרעה שהיא מאוד שכיחה והיא קשורה מאוד לאורח החיים שלנו. אבל בואו נחזור רגע להגדרה. כשאנחנו מדברים על נדודי שינה, אנחנו מדברים בעצם על שלושה טיפוסים או שלוש הופעות של המחלה. זה יכול להתבטא בקושי בהירדמות. כשאנחנו מדברים על קושי בהירדמות, אז אנחנו לא מדברים על לילה מקרי שאנחנו לא נרדמים בו ל-20 דקות, חצי שעה. אז כשאנחנו מדברים על קושי בהירדמות, קודם כל אנחנו מדברים על לפחות 30 דקות ויותר. כלומר, נדודי שינה, לפעמים אנחנו רואים אצלנו במכון שינה, מגיע מישהו, שואלים אותו כמה זמן לוקח להירדם, והוא אומר, וואו, הרבה זמן, כמה זמן? רבע שעה 20 דקות. אז רבע שעה 20 דקות זה לגמרי תקין, יכול להיות שבחוויה האישית של המטופל או של המטופלת זה הרבה זמן, אבל ההגדרה היא 30 דקות לפחות, זה צריך להיות לפחות 3-4 לילות בשבוע, ובמינימום אנחנו מדברים על תקופה של חודש, או 3 חודשים. מעבר ל3 חודשים, אנחנו כבר מדברים על הפרעה כרונית. אז קושי בהירדמות, לא לילה אחד, אלא מספר לילות, ולאורך תקופה. הסוג השני של נדודי שינה, הוא התעוררויות בלילה, עם קושי לחזור לישון. וזאת היא נקודה חשובה, שצריך לתת עליה דגש. כשאנחנו מדברים על התעוררויות בלילה, חשוב לדעת. יכול להיות שחלקכם ישנים טוב, ויש לכם חוויה שאתם ישנים רצוף, או לחילופין, שאתם זוכרים שפעם ישנתם רצוף. לא פעם אני רואה בקליניקה אנשים שבאים ואומרים, פעם ישנתי רצוף, הייתי ישן 6, 7, 8 שעות רצוף, היום אני מתעורר בלילה, ולוקח לי חצי שעה, שעה, שעתיים לחזור לישון, וזה יכול לקרות לי מספר פעמים בלילה. וזו נקודה חשובה.
המוח שלנו מאיר אותנו בלילה מספר פעמים. וזה יכול להיות שזה יפתיע אתכם, ואפילו הרבה פעמים. זה יכול להיות 6, 8, 10, ואפילו יותר פעמים בלילה. אז אתם אומרים, רגע, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שאני זוכר ששמתי את הראש ב-10, נרדמתי וישנתי עד 7, 8 בבוקר. נכון, כשאנחנו ישנים טוב ושאין לנו נדודי שינה, ההתעוררויות האלה הן התעוררויות קצרות, של חצי דקה, דקה, מספר שניות, ואנחנו חוזרים לישון, משנים תנוחה, מחבקים את הכרית, את בן בת הזוג, וחוזרים לישון תוך חצי דקה, דקה. ואז זו לא בעיה. למה? כי אם ניקח לילה של 7-8 שעות, והתעוררנו בו אפילו 10 פעמים, לדקה, דקה וחצי, בסך הכל אנחנו מדברים על 10 דקות רבע שעה שהפסדנו מהלילה. ולכן אנחנו לא מרגישים שהפסדנו שעות שינה, וזה גם לא מתבטא באחוזים גבוהים, ולכן החוויה שלנו היא חוויה של שינה רציפה. אבל כשאנחנו מתעוררים בלילה, פעם, אפילו פעמיים, ולוקח לנו לחזור לישון חצי שעה, שעה או יותר, אנחנו כבר מפסידים הרבה מאוד זמן. ואז אנחנו קמים בבוקר, אנחנו עם חסך שינה ועם חוויית שינה של שינה לא רציפה. לכן, תזכרו, להתעורר בלילה זה נורמלי, זה קורה לכולם, זה קורה לילדים, לבוגרים, לצעירים, לזקנים, לנשים, לגברים, לחולים, לבריאים, זה קורה לכולם. כשאנחנו מתעוררים ומתקשים לחזור לישון, פה זה בעיה. והסוג השלישי של נדודי שינה זה קיצת בוקר מוקדמת. כלומר, אני הולך לישון בשעה 10, 11, 12 בלילה, אני יכול לישון עד 6, 7, 8 בבוקר, אבל אני מתעורר אחרי כמה שעות, ב-3, ב-4 בלילה, ולא מצליח לחזור לישון. וכאן נפתח עוד סוגריים קטנים, יש מקרים שבהם יש טעות באבחון, שהנדודי שינה לא קשורים לנדודי שינה באמת, אלא זה הפרעה בשעון הביולוגי. יש אנשים שיש להם הפרעה בשעון הביולוגי, זה יכול להיות או שהשעון שלהם הוא שעון מוקדם, כלומר הם הולכים לישון מוקדם, ישנים מ-8-9 בערב, ומתעוררים ב-3-4, ואם תעשו את החשבון, אז אם הם נרדמו מיד וישנו רצוף, אז גם אם נרדמת ב-9 בערב, התעוררת ב-4, בלילה או לפנות בוקר, אז ישנת משהו כמו 7 שעות. אז זה לא נדודי שינה, גם אם אתה רוצה לישון עד 7-8, השעון הביולוגי שלך הוא פשוט שעון מוקדם. יש מקרים הפוכים שאנשים שהשעון הביולוגי שלהם מאוחר, ואז הם נרדמים ב-2-3 לפנות בוקר, ושוב, בטעות מאובחנים כי קושי בהירדמות, כי הם היו רוצים לישון עד 10-12, אבל הם צריכים לקום מוקדם. אז אנחנו היום לא נדבר על הפרעות בשעון הביולוגי, אלא אנחנו נדבר על מצב שבו היקיצת בוקר המוקדמת הזאת היא לא כתוצאה מהשעון הביולוגי. אז אנחנו מדברים בעצם על הפרעה שיש לה 3 תצורות שונות, או קושי בהירדמות, או התעוררות בלילה עם קושי לחזור לישון, או יקיצת בוקר מוקדמת. וכמו שאומרים, יש כאלה שיש להם גם קרציות וגם פרושים. יש אנשים שלצערנו לא סובלים רק מאחד מהבעיות, מאחת מהבעיות, סליחה, אלא יש להם גם קושי בהירדמות, אבל אחרי שהם נרדמים הם גם מתעוררים מספר פעמים בלילה, או כל שילוב אחר. ודבר אחרון לזכור, לילה אחד שלא ישנים טוב זה לא נדודי שינה. רק כאשר אנחנו מדברים על משהו שקורה לנו מספר לילות בשבוע ולאורך תקופה, אנחנו מדברים על הפרעה של נדודי שינה. אוקיי, אז אנחנו יודעים כבר איך אנחנו מגדירים או מסמנים את הסוגים השונים של נדודי שינה. בואו נדבר על הסיבה, למה אנחנו סובלים מנדודי שינה. וכאן זה נקודה חשובה. נדודי שינה, ואולי תפתיע אתכם, נדודי שינה היא לא באמת בעיית שינה. נדודי שינה היא הפרעת עוררות. מה הכוונה כשאני אומר עוררות? הכוונה לעוררות פסיכולוגית, רגשית, נפשית, שגורמת לנו לעוררות פיזיולוגית, שמקשה עלינו על ההירדמות ועל היכולת שלנו לשמור על השינה ועל רצף השינה. מה הכוונה? הכוונה היא כזאת. כשאנחנו נמצאים במצב של עוררות פסיכולוגית, מה זה עוררות פסיכולוגית? עוררות פסיכולוגית, כל אחד ימצא לזה את השם או את ההרגשה, אבל אנחנו מדברים על דריכות, כשאנחנו במתח, כשאנחנו בחרדה,
כשאנחנו בדיכאון, כשמשהו מאוד מטריד אותנו, כשאנחנו במתח לקראת מבחן, לקראת מעבר דירה, לקראת נסיעה לחול, לקראת קידום בעבודה, לקראת קניית בית, חתונה, כל דבר שגורם לנו לעוררות פסיכולוגית, העוררות הפסיכולוגית הזאת לא מרחפת לה בחדר מעל המיטה בחדר השינה. העוררות הפסיכולוגית הזאת מתרגמת לנו לעוררות פיזיולוגית. והעוררות הפיזיולוגית הזאת היא זו שמקשה עלינו את תהליך ההירדמות והשינה. והצורה של זה יכול לבוא אצל כל מיני אנשים בצורות שונות. כלומר, העוררות הפיזיולוגית הזאת יכולה לבוא אצל אנשים מסוימים בהרגשה שהם מרגישים את הלב שלהם דופק, את פעימות הלב. אנשים מרגישים את הנשימה שלהם או מהירה או שטחית. יש אנשים שמרגישים עקצוצים או הזעה או כל מיני תחושות לא נעימות. התחושות הלא נעימות האלה הם הביטוי של העוררות הפיזיולוגית. וכשאנחנו בעוררות פיזיולוגית, מאוד קשה לנו להירדם ונשאר. אז אני חוזר, נדודי שינה היא הפרעת עוררות, היא הפרעת עוררות פסיכולוגית רגשית שמתרגמת בגוף שלנו לעוררות פיזיולוגית. וכשאנחנו בעוררות, זה מייצר קושי להירדם ולשמור על השינה. אבל עדיין אנחנו לא הסברנו למה אנחנו סובלים מנדודי שינה. כי יכול להיות שלדוגמה מחר יש לי איזה הרצאה חשובה, ואני נכנס למיטה ואני דרוך ואני מתוח לקראת ההרצאה, ואני מתרגש, והעוררות הזאת היא מקשה עליי להירדמות, זו עדיין לא נדודי שינה, זה עדיין לא הפרעה, זו סתם התרגשות שתעבור אחרי לילה אחד. כלומר, היום בלילה אני לקראת ההרצאה, סתם אתמול בלילה, התרגשתי, הייתי במתח, הייתי הרצאה, זה יעבור. לקח לי זמן להירדם, כשנרגעתי, נרדמתי וישנתי, והיום בלילה אני ארדם ואני אשן טוב. זה לא נדודי שינה. מתי זה הופכת להיות הפרעה? מתי שאנחנו בעצם מאבדים את היכולת ואת הביטחון שלנו לישון? מתי זה קורה? ואני קורא לזה הבנליות של נדודי שינה. אני רואה הרבה מטופלים בקליניקה, והסיפורים הם כל אחד הוא סיפור שונה. כל אחד קראו לו אירועי חיים שונים שגרמו לו ללילה אחד, שניים, שבוע ימים שבהם היה קושי להירדם. ויש סיפורים מסיפורים שונים, לאנשים שונים, כל אחד יש אירועי חיים אחרים שגרמו לו לעוררות הזאת, אבל זה עדיין לא היה נדודי שינה. מתי זה הפכה להיות הפרעה? שאם היה משהו שגרם לי לעוררות, סתם היה איזשהו מתח לקראת, לא יודע, איזשהו מתח כלכלי, בסדר? אבל זה נפטר, אבל בדרך, בזמן הזה, עד שהבעיה נפטרה, או תוך כדי הבעיה, אני לא הצלחתי להירדם, ואז התחלתי להיות טרוד ומוטרד מזה שאני לא נרדם, והייתי מתוסכל מזה שאני שוכב במיטה ולא מצליח להירדם. וזה הכניס אותי למתח, ולמחרת הייתי עייף ועצבני. בנקודה הזאת כבר הטריגר, כלומר האירוע שמעורר הבעיה הכלכלית, או ההרצאה, או המבחן, או החתונה, או איזשהו מצב בריאותי, הוא בעצם כמו סטארטר באוטו. בסדר? באוטו יש לנו סטארטר, מה שמפעיל את המנוע. ברגע שהמנוע מופעל, הסטארטר מתנתק. כלומר, הטריגר כבר הופך לא להיות חשוב. בנקודה שבה אנחנו מאבדים את הביטחון שלנו, ביכולת שלנו להיכנס למיטה ולישון, אנחנו נהיים דרוכים בערב לקראת השינה. ואז כשאנחנו נכנסים למיטה, אנחנו מתחילים לחשוב מחשבות שמטרידות אותנו, ואנחנו מתחילים להסתובב במיטה ולהיות בלחץ. האם אני ארדם? למה אני לא נרדם? בנקודה הזאת שהשינה עצמה הופכת להיות הגורם המעורר, אנחנו בעצם נכנסים למשוב שלילי. כלומר, אני נכנס למיטה, אני במתח. יש אנשים שאומרים לי שחדר השינה הופך בשבילם לחדר מלחמה. כלומר, הם בלחץ מזה שהם הולכים לישון. ועד שהם נכנסים למיטה, הם מתעוררים, כי הם נדרכים. ואז מה שקורה, יש לנו נבואה שמגשימה את עצמה. למה זה? כי אני מזכיר לכם מה אמרנו קודם. אמרנו ש... נדודי שינה היא הפרעת עוררות.
עכשיו, כבר לא צריך את הסיבה הראשונית, את ההרצאה או את המצב הכלכלי או את הבעיות בזוגיות או את הבעיות הכלכליות או את הבעיות הפוליטיות. עכשיו, עצם זה שאני הולך לישון, זה גורם לי למתח. והמתח הזה מקשה עליי את ההירדמות ואת השינה. ואז אני לא ישן טוב. ואז זו נבואה שמגשימה את עצמה. ואז אני קם בבוקר ואני מתוסכל ואני לחוץ מזה שלא ישנתי. ואז בעצם אני קורא לזה, יש לי מפלצת מתחת למיטה. כלומר, כל תהליך ההליכה לישון, ההירדמות והשינה, הופך בחוויה שלי לתהליך לא נעים, לתהליך אברסיבי, לתהליך שלילי. והתהליך השלילי הזה גורם לי לעוררות. ועכשיו כבר לא צריך גורמים חיצוניים, כל מיני דברים חיצוניים שיגרמו לי שאני לא אצליח להירדם. עכשיו, השינה עצמה הופכת לסיבה שבגללה אני לא ישן. ולכן זה הבנליות של נדודי שינה. כלומר, ברגע שאני לא צריך את הגורם החיצוני שיגרום לי לילה או שניים לא לישון, אלא כל לילה, תהליך ההירדמות והשינה גורם לי לקשיי ההירדמות והשינה, זו בדיוק הפרעה של נדודי שינה של אינסומניה. טוב, אז עכשיו אחרי שאנחנו מבינים איך ההפרעה הזאת נוצרת, בואו נדבר על דרכי האבחון של ההפרעה. אז הרבה פעמים מגיעים אליי מטופלים ומטופלות לקליניקה ורוצים לעשות בדיקת שינה. בדיקת שינה, כמו שאתם יודעים, יש בדיקות שינה במכון, אנחנו אצלנו במערך שינה באסותא, יש לנו מכונים שפרוסים בכל הארץ, מי חיפה בצפון, עבור דרך רעננה, ובתל אביב יש לנו שני סניפים, ויש לנו בירושלים, ובאשדוד, ובראשון, ובבאר שבע. זאת אומרת, יש לנו פריסה רחבה של מכוני שינה, ובחלקם יש מכוני שינה שאנשים באים לישון. ואנשים אומרים, אני רוצה לעשות בדיקה במעבדת שינה. והרבה פעמים אני אומר להם, אתה לא צריך לעשות בדיקה במעבדת שינה, הבדיקה הזאת היא מיותרת, היא לא תעזור לך או לך. ואז אומרים לי, למה? כי אני אומר להם, כשאנחנו במקרים מסוימים עושים בדיקות שינה, הרבה פעמים אנחנו מקבלים אחת משתי התוצאות. נגיד, יש לנו גברת שסובלת מנדודי שינה, אז היא באה ועושה בדיקת שינה במעבדת שינה. ובאמת הטכנאי או טכנאית מחברים אותה למערכת, והיא נכנסת למיטה ולוקח לה להירדם שעתיים או שלוש, ואז בבוקר היא קמה, ומה קורה? מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שיש לה נדודי שינה. ואז היא נכנסת לאחת הרופאות או הרופאים שלנו, והרופא אומרים לה, תראי גברתי, יש לך נדודי שינה, הלך לישון ב-11:30 ונרדם רק ב-2-3 בלילה, וזה נדודי שינה. ואז הגברת מסתכלת על הרופא ואומרת לו, נכון, אבל אני יודעת את זה, יש לי את זה כבר שנה, שנתיים, 10 שנים, למה זה קורה? ואין לנו תשובה למה זה קורה. כל האלקטרודות והחיישנים שאנחנו מחברים, לא אומרים לנו למה זה קורה, אנחנו יודעים להגיד כמה זמן לקח להירדם ובאיזה שינה או שלב שינה ישנת או ישנת, אבל הבדיקה עצמה היא לא הטיפול והיא גם לא הדרך לאבחן נכון. לכן בדיקת שינה במכון שינה היא לא הבדיקה. ויכולה להיות עוד אופציה אחת שהיא אפילו יותר גרועה, זה כשמישהו בא ועושה בדיקת שינה, וגם אנשים שיש להם נדודי שינה, הרבה פעמים יש דפוס כזה שיש לילה או שניים לא טובים ואז יש לילה אחד טוב. אז במקרה יוצא שבדיקת השינה הבאה אחרי 2-3 לילות רעים, ואז הנבדק במקרה ישן יחסית בסדר במכון שינה. אז מה הבעיה? הבעיה עכשיו זה שהרופא רואה את התוצאות בבוקר, אחרי שהמפענחת או המפענח פענחו את הבדיקה, והוא מסתכל, והבן אדם מספר לו שהוא הולך לישון, ולוקח לו 3-4 שעות להירדם. והרופא הרופא מסתכלים בתוצאות, ורואים שהוא נרדם אחרי 20 דקות, ובסך הכל ישן טוב. ואז מה יעשה הרופא? יגיד לו, סליחה אדוני, אני לא רואה בעיה. אז הבדיקה הזאת היא לא עוזרת, כי לבן אדם יש נדודי שינה. לכן, אבחון של נדודי שינה נעשה קודם כל על ידי הלקיחת אנמנזה טובה. כלומר, לשאול שאלות שיתנו לנו את הסיפור, מה קרה, מתי זה התחיל, למה זה התחיל, מתי אתה הולך לישון, כמה זמן לוקח להירדם בדרך כלל, מה קורה בלילה, איך אתה מרגיש. זאת אומרת, אנמנזה טובה שנלקחת על ידי רופא או רופאה, יכול
מאוד לעזור לנו לאבחן הפרעה של נגודי שינה. הדבר השני זה שאני כותב לכם פה זה רישום אקטיגרף לארבע לילות. מה שאנחנו פיתחנו במערך השינה באסותא, אנחנו פיתחנו שעון, נראה כמו שעון רגיל, זה שעון ששמים על היד, ויש לו גם חיישן שמודק את הדופק ואת הרמה של החמצן בדם, והשעון הזה גם בודק תנועתיות, כשאנחנו מזיזים את היד, אז הוא יודע איך אנחנו מזיזים ובעצם את המידה של התנועתיות, ואנחנו פיתחנו אלגוריתם, כלומר פיתחנו אלגוריתם שיודע להגיד האם הסוג של התנועתיות הזה אופייני לערות ושינה, ותיקפנו את זה ואנחנו מפרסמים את זה גם היום בעיתונות המקצועית, ובעצם אנחנו נותנים לבן אדם את השעון הזה לארבעה לילות. ולמה זה חשוב? כי בארבעה לילות הרבה פעמים אתה מקבל את הדפוס של השינה בעצם שמאפיין את הנבדק. כלומר, יכול להיות שהיה לילה אחד גרוע, ואחרי זה היה עוד לילה אחד גרוע, ואחרי זה היה לילה פחות גרוע, ואז היה עוד פעם לילה גרוע. כלומר, אנחנו מקבלים את דפוס ההפרעה, וזה חשוב מאוד. כלומר, כשאנחנו מתעסקים בנדודי שינה, לא מספיק להתמקד רק בלילה אחד. צריך בדרך כלל מספר לילות כדי לקבל את הדפוס של ההפרעה. אמצעי נוסף שאנחנו משתמשים בו לצורך אבחון של נדודי שינה הוא יומן שינה. יש כל מיני סוגים של יומני שינה, יש יומני שינה דיגיטליים, אפשר לעשות את זה בקובץ אקסל, אפשר לעשות את זה על דפים, אפשר לעשות את זה בצורה גרפית, אבל הרעיון ביומן שינה זה שהמטופל או המטופלת במשך מספר ימים, בדרך כלל שבוע, יכול להיות גם שבועיים, רושם מתי הוא הולך לישון, כמה זמן הוא מתעורר, נרדם, כמה פעמים הוא התעורר, כמה זמן, איך הוא מרגיש בבוקר, האם הוא היה עייף, ישנוני במהלך היום, ורישום כזה לאורך מספר ימים נותן לנו בעצם תמונה מאוד מאוד מקיפה ויסודית של השינה, הרבה הרבה יותר טוב מבדיקת שינה במכון שינה בלילה אחד. והאמצעי האחרון שאנחנו גם נעזרים בו כדי להשלים את הנושא של האבחון, הוא שאלונים. אז יש פה כמה שאלונים, יש פה ISI ו-ESS ו-MEC, זה כל מיני שאלונים, ISS זה שאלון שבודק נדודי שינה, יש פה מתוקף, אפשר לדעת את החומרה, ESS זה שאלון שבודק ישנוניות, אז אנחנו יכולים לבדוק את המידה של הישנוניות, שאלון MEC זה שאלון של Morning Evening Questionnaire, זה עוזר לנו להבחן את הטיפוסיות, ויש עוד שאלונים נוספים שאפשר להשתמש בהם במהלך האבחון, בדרך כלל אנחנו משתדלים לא להוסיף יותר מדי שאלונים, כי לא רוצים להעמיס על המטופל, ובעצם אנחנו רוצים לקבל את האינפורמציה. מה הנקודה החשובה שאני רוצה להגיד? הנקודה החשובה היא שאבחון של נדודי שינה לא דורש בדיקה במעבדת שינה. הוא דורש קודם כל, ודבר הכי חשוב, זה אנמנזה טובה שנקחת על ידי רופא, רופא או פסיכולוג, פסיכולוגית, שמטפל במטופל או במטופל. הדבר השני זה רישום אקטיגרפי שנותן לנו רישום דיגיטלי במשך מספר לילות ונותן לנו תמונה, יומן שינה ושאלונים יעזרו לנו מאוד כדי לקמת וכדי לאפיין את ההפרעה. בסדר? אז דיברנו על איך אנחנו עושים את האבחון. עכשיו בואו נדבר רגע מי סובל מנדודי שינה. מה שמדהים זה שאם תשאלו אנשים מי סובל מנדודי שינה, אז רוב האנשים יגידו לכם שמי שסובל מנדודי שינה זה אנשים מבוגרים, מי שעוד קצת מצוי בתחום יגיד שזה בדרך כלל נשים יותר סובלות מגברים, והדברים האלה נכונים, אבל גם לא נכונים. אנחנו יודעים, נכון, שנדודי שינה זה הפרעה שהולכת ומחמירה, ואנחנו מוצאים שכיחות יותר גבוהה אצל נשים בהשוואה לגברים, כלומר, זה הפרעה שיותר אופיינית לנשים בהשוואה לגברים. כלומר, בדרך כלל היחס הוא אחד לשניים. כלומר, על כל שלושה מטופלים שנכנסים לקליניקה, יהיו שתי נשים וגבר אחד. ואנחנו יודעים שאנשים מבוגרים סובלים יותר מאנשים צעירים מנדודי שינה. אבל זה גם לא כל כך מפתיע, זאת אומרת, אנחנו יכולים גם להסתכל במרפאה של לחץ דם, אנחנו נראה שם
יותר אנשים מבוגרים מאנשים צעירים. וגם אם נסתכל במרפאה של סוכרת, אז אנחנו נראה שם יותר אנשים מבוגרים מאנשים צעירים, נכון? כי עם הגיל, וככל שאנשים נהיים יותר מבוגרים, אז יש להם בדרך כלל, אצל חלק גדול מהאוכלוסייה, יש יותר הפרעות, וביניהן גם הפרעות שינה. אבל צריך לזכור שלא רק, גם אנשים בוגרים צעירים, וגם אנשים צעירים, גם נוער וגם פעוטות וילדים, סובלים מנדודי שינה. למה? כי, אני חוזר למה שאמרתי בתחילת ההרצאה, לחץ, מתח, סטרס, זה לא משהו שמאפיין רק אנשים מבוגרים. גם אנשים צעירים, גם נוער, גם אנשים בוגרים צעירים וגם ילדים סובלים מסטרס. לחץ, מחשבות, חרדות, זה יכול להיות לחץ באגן, בבית ספר, זה יכול להיות בצבא, זה יכול להיות בעבודה, זה יכול להיות באוניברסיטה, ולכן נדודי שינה היא הפרעה של כלל האוכלוסייה, זה לא הפרעה רק של אנשים מבוגרים. יותר מזה, אנחנו יודעים שאורח החיים המודרני הוא אורח חיים שיש בו סיכון מאוד גדול לסטרס. עכשיו יש אנשים שהם, בוא נגיד, עמידים לסטרס, אנשים שהם יותר אדישים, אטומים, חסינים, פחות רגישים, רגשנים, ולכן הם פחות סובלים. אבל אנחנו כן יודעים שאורח החיים המודרני, הלחץ להצליח בעבודה, הלחץ להצליח בלימודים, הלחץ להצליח בקריירה, בכל מיני שלבים שאנחנו נמצאים, לחץ הוא הגורם העיקרי והכמעט בלעדי לנדודי שינה. וככל שהלחץ הזה הולך וגובר, אנחנו רואים יותר ויותר נדודי שינה. אני יכול להגיד לכם שרק בקליניקה אצלי, בתקופה האחרונה, בלי להיכנס עכשיו לכל העניינים הפוליטיים שמדינת ישראל עוברת, אבל אני רואה יותר ויותר אנשים, ולא חשוב מאיזה צד של המפה הפוליטית והחברתית הם נמצאים או מצויים, יש החמרה ויש יותר אנשים שהמצב החברתי, הפוליטי במדינת ישראל גורם להם לנדודי שינה, לכן אחת ההמלצות שלי לאנשים זה להפחית או למנן את הצפייה בחדשות, לא להיות באסקפיזם, לא להתנתק ממה שקורה במדינה, אבל גם צריך לדעת לשים גבול וקצת לעשות דברים שיפחיתו את הלחץ. אז אם נסכם ונגיד, נכון, נדודי שינה זה הפרעה של אנשים מבוגרים, אנחנו רואים שם שכיחות יותר גבוהה, אבל זה קשור בכלל לתחלואה יותר גבוהה אצל אנשים מבוגרים. אנחנו כן יכולים להגיד שנשים סובלות יותר מגברים מנדודי שינה, היחס הוא בדרך כלל 2-1, כלומר שתי נשים, גבר אחד. והדבר האחרון, נדודי שינה אפשר למצוא בכל הגילאים, מילדים צעירים ועד קשישים, שאנחנו מדברים על גורם של לחץ. ככל שאנחנו רואים יותר לחץ, וככל שבן אדם או אישה חווים יותר לחץ, זה כנראה יהיה קשור יותר לנדודי שינה. אני יכול להגיד שיש גם טיפוסים. כלומר, אם אנחנו ננסה לאפיין בקליניקה מי מועד לסבול מנדודי שינה, אנחנו נגיד שזה בדרך כלל אנשים שהם רגישים ורגשנים, אנשים שיותר לוקחים ללב, יותר נוטים לסבול מנדודי שינה, אנשים שהם יותר ביקורתיים, בעיקר כלפי עצמם, יותר נוטים לסבול מנדודי שינה, אנשים שיש להם צורך בשליטה, בשליטה גבוהה, אנשים שמרגישים שהשליטה בחיים שלהם מתערערת, יותר יסבלו מנדודי שינה, ופרפקציוניזם, אנשים שמאוד חשוב להם שהכל יהיה מסודר בשליטה, יותר נוטים לסבול מנדודי שינה, כי כשהעולם קצת מזדעזע והם מרגישים שהם לא שולטים במצב, זה מכניס אותם ללחץ, והשינה היא אחת הדברים הראשונים שנפגעים כשאנחנו במצב של עוררות, מתח, סטרס שגורם לנדודי שינה. טוב, אז איך מטפלים? אז לנדודי שינה בגדול יש שני סוגי טיפולים. נדבר קודם כל על הטיפול הראשון ואז על הטיפול השני. הטיפול הראשון בנדודי שינה, הקו הראשון לטיפול בנדודי שינה,
הוא טיפול התנהגותי, קוגניטיבי, מחשבתי. זה טיפול שהיה צריך להיות בסל הבריאות, לצערנו לא. זה טיפול פסיכולוגי קצר, בדרך כלל זה יכול להיות 6-8, אולי אפילו 10 מפגשים, אבל בדרך כלל זה בטווח הזה של בין 6-8 מפגשים. זה טיפול קצר, זה לא טיפול של שנה-שנתיים, זה טיפול שלוקח סדר גודל של בין חודש וחצי, חודשיים לשלושה. זה טיפול, בדרך כלל עושים אותו פסיכולוגים, אבל יש גם רופאים ועובדים סוציאליים שהתמחו בזה. זה טיפול שמבוסס על שני כלים מרכזיים, על שינוי התנהגותי ושינוי מחשבתי. למה? הרבה פעמים ההתנהגות שלנו גורמת לכל מיני בעיות שמייצרות או מחריפות את הפרעה של נדודי השינה, והבעיה העיקרית היא הבעיה המחשבתית. לחץ, תפיסות ואמונות לא נכונות הרבה פעמים גורמות לנו ללחץ. וכשאנחנו מצליחים לעשות שינוי באמונות ובעמדות, ותכף אני אתן כמה דוגמאות, אנחנו יכולים לייצר שינוי. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו משתמשים בכמה טכניקות. קודם כל אנחנו משתמשים בתהליך בטכניקות של אבחון וניטור. לא פעם מגיעים אליי מטופלים לקליניקה וזה, ואומרים לי, אני לא ישן בכלל. אני אומר, מה זאת אומרת? אני לא ישן. עכשיו, אני יודע שהם ישנים. אני לא יודע אם אתם יודעים, סי גינס, או מה שנקרא, סי העולם ללא שינה, עומד על כמעט 11 יממות, 260 ומשהו שעות, בחור צעיר בשנות ה-60 בארצות הברית, הצליח להחזיק כמעט 11 יממות ללא שינה. זה סי גינס, בסוף הוא כבר נכנס להלוצינציות והכל, ממש היה בלתי אפשרי כבר להחזיק אותו ער, נרדם, ישן 17 שעות קם וחזר לחיים. זה סי גינס ללא שינה. אז כשמישהו בא אליי ואומר לי, אני לא ישנתי כבר חודש, אני יודע שהוא ישן. אבל החוויה שלו היא חוויה שהוא לא ישן. ולכן אחת הדרכים היא לעשות איזשהו ניטור. אז כשהוא עושה יומן שינה, הוא פתאום רואה שזה לא שהוא לא ישן, אלא שהוא ישן גרוע, או שהוא ישן לא טוב, או שהוא ישן לא טוב כמו שהוא רוצה, אבל הוא עדיין ישן. זה בעצם משקף לו בחזרה את זה שהמצב לא כזה נורא, אלא שהמצב לא טוב, אבל עדיין הוא ישן, הוא עדיין ישנה. זאת אומרת, אומר לי, אני ישן רק שעה-שעתיים. עכשיו אני רואה לפי אנשים, וגם קשה מאוד להחזיק עם שעה-שעתיים של שינה לאורך זמן, אבל כשמישהו אומר לי, אני ישן כבר שנה, שעה בלילה או שעתיים, אני יודע שיכול להיות שיש לו לילות שהוא ישן שעה-שעתיים, או אפילו לילות לבנים, אבל זה לא באמת ככה. ולפעמים כשאנחנו נותנים לעשות ניטור, בן אדם פתאום רואה שהוא אולי ישן כבר יותר, וזה קצת מרגיע אותו. הטכניקה השנייה שאנחנו משתמשים בטיפול זה הגבלת שינה. מה זאת אומרת הגבלת שינה? אנחנו מגבילים את הזמן שהבן אדם נמצא במיטה. הרבה פעמים כשאנשים לא ישנים טוב, הם עושים טעות. כלומר, אני אתן דוגמה. הם מגדילים בטעות את הזמן שהם נמצאים במיטה, בתקווה שהם ישנו יותר, אבל זה עושה בדיוק הפוך. אני אתן דוגמה. לדוגמה, אם הייתי רגיל ללכת לישון בשעה 11 ולהירדם תוך כמה דקות, והייתי צריך לקום בשבע בבוקר, פתאום היה לי איזה משהו בחיים, ועמידתי לחץ וזה, התחלתי להירדם כעבור שעה, בשעה 12. אז מה עכשיו אני עושה? אני עושה חשבון, אני אומר, רגע, אם אני הולך לישון ב-11 ואני נרדם ב-12, אז אני אלך לישון ב-10, ואז אני ארדם ב-11, כמו שהייתי רגיל, ואז אני אשן עד 7 בבוקר. וזו טעות. למה זו טעות? כי אני אכנס ב-10 למיטה, ואני לא אצליח להירדם, ואני לא אצליח להירדם אחרי שעה, ואז אני אכנס ללחץ, וכבר ב-11 אני אראה שאני לא נכנס לשינה, אז יכניס לי עוד יותר ללחץ, ולחץ זה האויב הכי גדול של השינה, ואז אני נכנס פה למשוב השלילי הזה, ללופ השלילי, ולכן צריך לעשות בדיוק הפוך. אם אתה או את סובלים מנדודי שינה, תיכנסו למיטה יותר מאוחר. לדוגמה, אם מישהו היה מגיע אליי עם בעיה כזאת, הייתי אומר לו, תלך לישון ב-12 או ב-12:30. למה? כי בכל מקרה, נכנסת למיטה ב-11, לקח השעה להירדם, השעה הזאת שהוקפת הכניס אותך ללחץ. עכשיו אם אתה תיכנס ב-12 או ב-12:30, אתה כבר תהיה מאוד עייף, וכבר הישנוניות תכריע אותך, ואז אתה תירדם מהר.
וברגע שאתה תירדם ותישן, אז אתה תהיה רגוע, ואז אנחנו נתחיל להקדים את שעת ההירדמות. לכן, אחת הטכניקות שאנחנו משתמשים בה, זה בעצם הגבלה של הזמן שנמצאים במיטה. עוד דבר שהרבה פעמים אנשים עושים בטעות, זה שהיה להם לילה גרוע, אז הם לוקחים להם איזשהו שנץ, ישנים בצהריים איזה שעה, שעתיים, ואז מה שקורה, יש לנו 4 שעות של שינה בלילה, ועוד איזה שעה, שעתיים של שינה ביום. עכשיו, לא עושים את זה כי הם אנשים רעים או שלא זה, הם פשוט עייפים, כי היה להם לילה גרוע. אבל מה שקורה, שהשעתיים או השעה הזאת של השינה בצהריים, נותנת להם מספיק כוח כדי לא להירדם בלילה הבא. ואז כאילו שאנחנו טוענים את הטלפון באמצע היום, אז הסוללה נטענת, ואז יש להם כוח עוד פעם שהם נכנסים בלילה לא להירדם, ואז מתחיל פה מרוץ אחרי הזנב של עצמנו. לילה גרוע, שינה בצהריים, לילה גרוע, שינה בצהריים. ואז אם אנחנו מפסיקים את התנומות האלה בצהריים, אז אנחנו מחזקים את בעצם פוטנציאל הירדמות שלנו בערב. אז זה טכניקות של הגבלת שינה. חלק גדול מהתהליך אנחנו משתמשים בכל מיני טכניקות של הרפייה והירגות, זה טכניקות שנלקחות מתוך העולם של דמיון מודרך, של נשימה מודעת, זה בא מתוך מדיטציה, כל מיני טכניקות של מיינדפולנס. הרעיון הוא בעצם כשאני נכנס למיטה, יש איזשהו תהליך שמצד אחד אסור לי להיות פעיל מדי, אם אני אהיה יותר מדי פעיל ועסוק, אני לא אצליח להירדם. מצד שני, אם אני לא עושה כלום ואני לא נרדם, המחשבות שלי מתחילות לרוץ לכל מיני מקומות. אז אנחנו עושים בעצם תהליך שכל מיני טכניקות שישמרו אותי רגועה ועל סף השינה, ואז אנחנו נרדם. ואז אנחנו משתמשים בכל מיני טכניקות שיעסיקו את הדעת וישמרו אותנו רגועים, וצריך בתוך התהליך הטיפולי, למצוא את הטכניקות לכל אחד, את הטכניקה שמתאימה לו, ולפעמים זה לוקח זמן למצוא מה שעושה. והדבר האחרון שקשור לחלק הקוגניטיבי, הוא שינוי של אמונות ועמדות. הרבה פעמים אנשים מגיעים עם סטים של אמונות ועמדות לגבי השינה, שגורמות להם בעצם להחריף את הבעיה. לדוגמה, אחת הבעיות הכי שכיחות, זה אנשים אומרים לי, אם אני לא ישן טוב בלילה, למחרת אני לא מצליח בעבודה, אני לא מצליח בלימודים, אני עצבני, אני פה. ואז אנחנו בודקים את זה, אנחנו רואים שבעצם זה לא ככה. דוגמה, הייתה לי אמא שהייתה מספרת לי שכשהיא לא יוזה, היא רבה עם הילדים והיא עצבנית והכל. אז אמרתי לה, בואי תסמני לי, בנוסף ליומן שינה, מתי יש לך ריבים עם הילדים. ואז תוך כדי התהליך ראינו שהפיצוצים והריבים עם הילדים, לא תמיד היו קשורים לזה שהיא לא ישנה טוב, אלא היה לה במקרים מסוימים נוח להלביש את הפיצוצים ואת המריבות והוויכוחים עם הילדים על זה שהיא לא ישנה טוב. וככה יש עוד כל מיני דוגמאות כאלה שאנשים מחזיקים באמונות שהם חייבים, אני חייב לישון 7 שעות. מי אמר? אם אתה מצליח לתפקד טוב, ואם אתה מרגיש טוב, ואתה רענן בזה, מי אמר שאתה חייב לישון 7 שעות? אולי אתה יכול להסתדר עם 6 או 6.5 שעות. אנשים, לדוגמה, נורא מפחדים, שאם הם לא ישנו טוב, הם יפתחו כל מיני מחלות. זה אחד הדברים שהכי שכיח בתלונות של אנשים. ואני הרבה פעמים אומר לאנשים שזה ממש לא נכון, למרות כל המחקרים, וזה צריך לקרוא את המחקרים האלה בצורה מאוד מדויקת וקפדנית. נכון שיש מתאם בין הפרעות שינה ומחלות שונות, אבל הרבה פעמים יש משתנים אחרים שהם בעצם הגורמים, והדוגמה הכי טובה היא הקשר בין שינה לא טובה ומחלות שקשורות ליתר לחץ דם, והגורם פה הוא בכלל, קודם כל צריך לדעת שהקשר הוא כיווני, זאת אומרת שמדברים על קשר, הקשר בין בעיות שינה ולחץ דם, הוא אותו דבר מבחינה סטטיסטית כמו הקשר בין לחץ דם ובעיות שינה, אבל לרוב שאתה קורא את המחקרים האלה או שאתה מעמיק בהם, אתה רואה שהגורם פה הוא בכלל לא השינה ולא הלחץ דם. הסיבה היא סטרס, היא הלחץ. לחץ גורם, כמו שאנחנו כבר יודעים, לנדודי שינה, ולחץ הוא אחד הגורמים העיקריים לבעיות של לחץ דם. אז אנחנו רואים את הלחץ דם שעולה, אנחנו רואים את השינה שמופרעת או שיש בעיה בשינה, אבל זה מתאם מזויף,
הגורם הוא בעצם הלחץ. והדבר האחרון קשור הוא שאנחנו עושים בתהליך זה שינוי התנהגותי, יש כל מיני התנהגויות שאנשים עושים שיכולות להפריע להם לשינה, ואיך אני יכול להגיד, אנשים שותים קפה בשעות הערב, קפאין הוא מעורר חזק שיכול להשפיע למשך טווח של 5-6 שעות לפחות, אז כלומר, אם שותים קפה ב-6, 7, 8 בערב, זה יכול לגרום לקשיי הירדמות, לא לכולם, אבל למי שיש נדודי שינה, מומלץ להפסיק לשתות קפה משעות אחר הצהריים או הצהריים, כדי שזה לא ישפיע. חשיפה למסכים, חשיפה למסכים של סמארטפונים, טאבלטים, מסכים של מחשבים, יכולה לגרום בעצם לשיבוש של השעון הביולוגי ולקשיי הירדמות. פעילות גופנית סמוך לזמן השינה יכול לגרום. יש עוד כל מיני דברים, לדוגמה, אנשים שנכנסים למיטה ושוכבים במיטה שעתיים שלוש, ואני שואל אותם, מה עשית בשעתיים שלוש? אומרים לי, ניסיתי להירדם. אין כזה דבר, ניסיתי להירדם. אם לקח לך יותר מחצי שעה, 45, אפילו שעה, לא נרדמת, קום, צאו מהמיטה, אל תישארו במיטה, אני אומר למטופלים, אתם הופכים להיות לשיפוט שווארמה, אתם שוכבים במיטה, ומסתובבים ומסתובבים ומתבשלים במיט של עצמכם. אל תישארו במיטה אם אתם לא מצליחים להירדם יותר מחצי שעה, 45 דקות. צאו מהמיטה ל-10 דקות, רבע שעה, לכו לסלון, תעשו משהו רגוע, תקראו משהו, תעשו משהו רגוע בסלון ותחזרו למיטה, זה יעזור לכם להירדם. וגם בבוקר. בבוקר חשוב לעשות דברים שיעזרו לנו בעצם להתעורר, זה יכול להיות מקלחת, זה יכול להיות פעילות גופנית. אפשר לשתות קפה בבוקר, אמרנו שהוא מעורר חזק, אז לא בערב, אבל בבוקר זה יכול לעזור לנו להתעורר. והדבר האחרון שמאוד מאוד חשוב זה חשיפה לאור. אור הוא המחייל החזק ביותר של השעון הביולוגי, ולכן חשוב להיות חשופים לאור בשעות הבוקר. אז זה דוגמה לדברים שאנחנו עושים ב-CBTI. נעבור לטיפול השני, אני רואה שאנחנו כבר מתקרבים לסוף, אני רוצה שיהיה לכם עוד זמן לשאלות קצת, אז אנחנו נגיד את הדבר הבא. כדורי שינה זה שם כולל לכל מיני טיפולים תרופתיים, ביניהם כמו תרופות, כמו בודורמין, אמביאן, וזודור, וסטילנוקס, וקלונקס, ולוריבן, וסירקדין ועוד. בעצם כל כדורי השינה, מה שהם עושים, הם פועלים על מרכזי העוררות שלנו במוח, ומורידים שם את רמת הפעילות. בניגוד לדעה ובניגוד להרבה הפחדות, לצערי גם של רופאים ובעיקר בציבור הרחב, טיפול תרופתי בכדורי שינה, כשזה נעשה תחת השגחה של רופא ובמעקב של רופא או רופאה, יכול להיות טיפול יעיל ובטוח גם לאורך שנים. אני יודע שמה שאני אומר יכול להפתיע הרבה מאוד אנשים, אבל אני יכול להגיד שיש אנשים שלדוגמה הטיפול הראשון שהצעתי את ה-CBTI לא מתאים להם, שזה לא מצליח לעזור להם. ואם הפתרון שלהם הוא להישאר עם בעיית השינה שלהם לא מטופלת, זה הדבר הכי גרוע. אז דבר ראשון, אם אתה סובל או סובלת עם דודי שינה, תנסו CBTI. אבל אם זה לא עזר, צריך ללכת לרופא או רופאת המשפחה ולדבר על טיפול תרופתי בכדורי שינה. וכשזה נעשה תחת השגחה רפואית ומעקב רפואי, זה יכול להיות טיפול יעיל וטוב. ואני יודע, שני הדברים שמאוד מאוד מעסיקים, זה הסיפור של ההתמכרות והסבילות. והדברים האלה כבר אנחנו יכולים להגיד, יש כבר לא מעט מחקרים בשנים האחרונות, שמראים שזה לא בדיוק ככה. ואני אגיד, אספר לכם על מחקר שעשינו באסותא עם קופת חולים מכבי, במשך 5 שנים עקבנו אחרי צריכת כדורי השינה בקופת חולים מכבי. אני יכול להגיד לכם שמה שמצאנו שם ופרסמנו את זה במאמר, זה שמרבית המטופלים היו מטופלים מזדמנים, שהשתמשו בכדורי שינה במשך 3 חודשים פלוס מינוס. כלומר, אם החשש הגדול משימוש בכדורי שינה הוא התמכרות, אז אני יכול להגיד לכם שעל כל 5 מטופלים, 4 היו מטופלים מזדמנים. כלומר, רק 1 מכל 5 מטופלים
המשיך לצרוך כדורי שינה מעבר לשלושה חודשים. כלומר, אם הייתה פה בעיית התמכרות כזאת גדולה, איך יכול להיות ש-80% הפסיקו בצורה ספונטנית? אז כנראה אין כזאת בעיה של התמכרות. ועכשיו אנחנו מדברים על ה-20% שהיו משתמשים כרוניים. וכאן גם אני צריך להגיד, אני לא קורא למי שמשתמש בכדורי שינה, מתמכר לכדורי שינה, ואני גם אסביר את זה לכל המטופלים. יש לי לא מעט מטופלים שהם לוקחים כדורים ללחץ דם ולסוכרת ולשומנים בדם במשך גם 10, 15 ו-20 שנה. אז מה, לכדורים האלה הם לא מכורים? יש לי לא מעט מטופלים שבאים ואומרים, אני לא מוכן לגעת בכדורי שינה, למה? כי אני מתמכר. ואז אני שואל אותם, אתם לוקחים טיפול תרופתי ללחץ דם? אומר לי, כן, כמה שנים? 10 שנים. ולכדור הזה אתה לא מכור? אני חייב להגיד שהתמכרות בעולם הרפואי אומר, הפסקה של הטיפול גורמת לחזרה של הסימפטום. זה אותו דבר, אם לא תיקח כדור שינה, לא תישן. עכשיו, אם לא תיקח את הכדור ללחץ דם, הלחץ דם יעלה. אם לא תיקח את הכדור לסוכרת, אז הסוכרת, הרמות של הסוכר יעלו. ולכן, כדורי שינה לא שונים במהות שלהם מכדורים ללחץ דם, לסוכרת, ליתר שומנים ולבעיות רפואיות אחרות. כמובן שצריך לעשות את זה תחת השגחה רפואית ולקחת את המינון ואת המרשם שהרופא רשם או הרופא. זה דבר אחד. והדבר השני זה נושא הסבילות. אנשים אומרים, אני עכשיו לוקח כדור אחד, אבל עוד שנה אני אצטרך 2 כדורים, ועוד 3 שנים 5 כדורים, ועוד 10 שנים אני אצטרך 10 כדורים. וגם זה אנחנו בדקנו ומצאנו שזה לא נכון. אנחנו עקבנו אחרי אנשים במשך 5 שנים, וראינו שמרבית האנשים צורכים כדור אחד לאורך שנים, לוקחים כדור אחד לאורך 4-5 שנים ולא עולים במינון. וכשהסתכלנו מי עולה או מי יורד במינון, אנחנו ראינו ש-55% או שנשארים באותו מינון או שמפחיתים, ו-45% מאלה שמשתמשים כרוניים עולים במינון. לכן, זה לא הכרחי, וזה לא בהכרח, וזה לא סימן קריאה, שזה המצב. כלומר, לא בהכרח כל מי שמתחיל עם כדור אחד במשך שנה, שנתיים, שלוש, יהיה חייב לעלות במינון. יכול להיות, אבל זה גם קורה בטיפולים תרופתיים אחרים. לכן מה שאני רוצה להגיד, זה שטיפול תרופתי בכדורי שינה יכול להיות טיפול יעיל וטוב בדומה לטיפולים תרופתיים אחרים, וצריך לעשות את זה בהשגחה ובמעקב רפואי. טוב, אני אשמח עכשיו אם אנחנו, יש לנו איזה 2 דקות או כמה דקות וכמה שאלות מהציבור שאפשר יהיה לדבר. הנה אנחנו כבר, אבל למה 2 דקות? מה זה? מה? הרבה יותר. אז קודם כל, אני רק שנייה אחת, אם אתה יכול לעשות סטופ שייר לרגע מהמצגת, ברשותך. אוקיי. יופי. זהו, הנה שנייה אחת בבקשה. אני רק רוצה, שנייה, להציג את השקף האחרון, כי לא הופיע שם מספר טלפון, אז זה תשומת לבכם. מי שרוצה להגיע לאסותא למוקד מידע ולזימון תורים, כוכבית 6474, אז זה לתשומת לבכם. וכך, דוקטור עמית, אני רוצה, או עמית, אני כבר רוצה להקריא לך שאלות ותגובות, בסדר? רק אם אתה תוכל, אני כבר רציתי להעיר לך כמה פעמים, אתה יכול להתקרב למחשב, כי אתה נשמע מעט לעת מקוטע וזה קצת הפריע, למרות ש... למעלה מ-590 אנשים היו כאן ונהנו מאוד, מאוד מההרצאה. אז אני רוצה להתחיל להקריא לך, בסדר? את התגובות ואת השאלות. ככה. אז קודם כל, הרצאה נפלאה, מחכימה ושימושית לחיי היום-יום. שואלת מישהי, האם יש מאכלים, תזונה, שמפריעים, סלש מסייעים לשינה טובה ורצופה? אז אנחנו יודעים להגיד 2 דברים. בניגוד לדעה הרווחת, אפשר לאכול גם בערב וגם בשעות בסמוך לשינה, וזה לא אמור להפריע. יש 2 מאכלים, או יותר נכון משקאות, שיכולים להפריע. אחד זה קפאין, שהזכרתי כבר בהתחלה. מי שיש לו קושי בהירדמות הזה, מומלץ לא לצרוך קפה 6 שעות לפני שעת השינה הרצויה. בסדר? כלומר, אם אתם מתכוונים ללכת
ראשון בשעה 12, אז בטח משעה 6, אבל אפשר אפילו בשעה 4, להפסיק לשתות קפה. אם אתם מאוד אוהבים קפה או רוצים לשתות קפה, אפשר לשתות קפה נטול קפאין. והדבר השני זה אלכוהול. אלכוהול קצת מבלבל, כי אלכוהול יש לו אפקט מרדים. אז על חלק מהאנשים זה יעזור להם להירדם, אבל לאלכוהול יש תופעה שנקראת ריבאונד. כלומר, אתה תצליח להירדם מהר, אבל אחרי 3-4 שעות ההשפעה של האלכוהול עוברת והיא גורמת להתעוררות ולעוררות. לכן, אפשר לאכול גם בשעות הערב. יש לנו מחקר שעשינו במכון לכרונוביולוגיה בתל חי, שבדקנו על אנשים צעירים בריאים, נתנו להם לאכול פעם אחת ארוחת מקדונלד, ארוחה עשירה בפחמימות, בשומנים, בחלבונים מהחי, ופעם אחרת נתנו להם איזו ארוחת סלט כזאת, עם איזו פרוסת לחם, איזו ארוחה קלה, לא כבדה, בעיקר חלבונים מהצומח וזה, ולא מצאנו שום הבדל. צריך לסייג את זה, זה אנשים צעירים, בריאים, בלי בעיות שינה ובלי בעיות איזה. אבל אם אין לכם בעיות שינה, ואם אין לכם איזשהם בעיות עיכול, אין שום בעיה, אפשר לאכול ארוחה בשעות הערב, גם אם זו ארוחה גדולה, אם זה לא גורם לכם לצרבות, לריפלוקס ודברים כאלה, אין שום בעיה. משתפת אותנו גברת, יש לא מעט שאלות, תכף אנחנו נתייחס, ככל שדוקטור עמית יסכים, אנחנו נתייחס לכולם. גברת בת 73, היא אומרת, מה שמפריע לי מאוד, שבבוקר אני זוכרת את החלומות, שהם בדרך כלל לא נעימים. לפעמים לוקח לי שעות להתאושש מזה. זה קורה גם אם אני שמה שעון או מתעוררת לבד. השעון שיש לי על היד מראה שבדרך כלל אני מתעוררת משינה קלה ולא מחלומות, אז למה אני זוכרת את החלומות? אוקיי. טוב. וואו, חלומות זה, היינו צריכים עכשיו לפתוח הרצאה בפני עצמה לנושא החלומות. אבל קודם כל אני יכול להגיד שזה שהיא חולמת אומר, זה אומר שהיא ישנה. כלומר, אנחנו לא חולמים בעירות. חלימה זה משהו שמאפיין את השינה. אז זה דבר אחד. הדבר השני זה ששנת חלום, זה נקרא שנת רם, השינה מורכבת משלבים שונים. יש שינה עמוקה, שינה שטחית ושנת חלום. לקראת בוקר יש לנו בעיקר שנת חלום ושינה שטחית. לכן לא מפתיע שהיא מתעוררת בבוקר עם זיכרון של חלום. עכשיו, לנושא תכני החלומות. צריך לזכור שבעצם חלימה זה תהליך של חשיבה שלא מציית לכללי ההיגיון. ואם אנחנו הולכים לספר של פרויד שנקרא פשר החלומות, נכתב בשנת, התפרסם בשנת 1900, הוא בעצם פרויד הוא אבי הפסיכולוגיה המודרנית, והוא עסק הרבה בניתוח חלומות והתכנים של החלומות, ובעצם יש ענף שלם של הפסיכולוגיה המודרנית, בעיקר הגישות הדינמיות עוסקות בניתוח חלומות. אז קודם כל, מצער אותי לשמוע שהחלומות של התכנים לא טובים, כי זה יכול להעיד על כל מיני מתחים או לחצים או איזה שהם קונפליקטים לא חיוביים או שליליים, בעלי אופי שלילי, ואז צריך לראות, אולי צריך כאן איזשהו ייעוץ או טיפול שיכול קצת לעזור לתכנים. מבחינת השינה, אני יכול להגיד שזה שהיא חולמת זה תהליך טבעי ונורמלי וקורה לכולנו. אני אפתח סוגריים, אני אגיד שקיים בעולם רק בן אדם אחד שידוע שלא חולם, הוא בן אדם, הוא ישראלי, שנפגע במלחמת יום כיפורים ברסיס שנפגע לו בגזע המוח, באזור שאחראי לה בעצם מחזוריות של שנת חלום בשינה, והוא הבן אדם היחידי בעולם שמתועד שאין לו שנת חלום. כולנו חולמים, יש כאלה שזוכרים יותר, יש כאלה שזוכרים פחות, יש כאלה שהם שלהם חלומות חיוביים. הדבר היחידי שאני יכול לעזור לקחת כפלסטר, זה בעצם להזכיר לעצמך שהחלום הוא רק חלום, הוא לא באמת קרה במציאות. אז לפעמים אנחנו מתעוררים מחלום לא טוב, ואנחנו יכולים לכעוס על הילדים, או על הבן זוג, או על הבוס בעבודה, או על הבוסית, או על הזה, אבל אנחנו
זה יכול להיות שזה מבטא איזה שהם קונפליקטים או לחצים או מחשבות לא טובות שיש לנו, אבל צריך לזכור בסוף שזה רק מחשבה. זה רק מחשבה בזמן השינה, וזה לא באמת קרה במציאות. או שאפשר לתת גם עוד פתרון. אתה יודע, לי יש ספר של פתרון חלומות, שאם אני לא חולמת בקצב של הגברת, אני שנים לא זוכרת, אבל כשכבר יש חלום, אז אני הולכת לספר, ואני רואה מה המשמעות, כי לפעמים בחלום רע, הוא דווקא מבשר טוב. אבל זה שוב, כמו שאתה אומר, זה כשרוצים לזמן רק דברים טובים. שאלה, התייחסת קודם ליחס בין שנת צהריים לנדודי שינה. התייחסת, אז אני, נכון? אתה התייחסת לזה. ידוע שהורמון המלטונין אחראי על השינה. כותבת מי שלמיטב ידיעתי יש כדורים של מלטונין. אני רוצה לקבל יותר פרטים על הטיפול כדי להסדיר את השינה. אז ככה, טוב, המלטונין הוא קצת בעייתי, הוא בארץ, מלטונין הוא הורמון שדורש מרשם. כלומר, בחול אפשר לקנות מלטונין בבית מרקחת ולא צריך מרשם. צריך לזכור דבר אחד שמלטונין, ואנחנו מדברים היום על נדודי שינה, לא על הפרעות בשעון הביולוגי, מלטונין הוא הורמון שיכול לעזור לנושא של מחזוריות השינה. הוא לא עוזר לסטרס שהוא הגורם לנדודי שינה. אנחנו כן יכולים להגיד שאצל אנשים מבוגרים, הרבה פעמים אנחנו רואים ירידה בהפרשה של מלטונין, ואז כן אפשר לנסות להיעזר במלטונין, או יש גרסה ישראלית של טבע שנקראת סירקדין, שזה מלטונין בשחרור איטי. אפשר לבקש, אם את מעל גיל 55, אפשר לנסות לבקש רופא, רופאת המשפחה, סירקדין. היתרון הגדול זה שאם זה עוזר זה יופי, להזיק זה לא יכול להזיק. זאת אומרת, מלטונין לא יכול להזיק, הוא רק יכול להועיל אם צריך. אם צורכים את סירקדין, 2 מיליגרם, אפשר להגדיל את זה, שואלים? עקרונית כן, צריך להתייעץ עם ה... זאת אומרת שאין טעם לקחת 2 כדורים כאלה. עקרונית לא, אבל אם זה לא עובד, אז צריך לשאול למה זה לא עובד לפני שהוא... כמה זמן הכדור צריך להשפיע, אתה אומר, על שינה? 4, 5, כמה זמן? כדור שינה. תלוי בכלל, יש כדורי שינה שיש להם טווח עבודה ארוך יותר, טווח עבודה קצר יותר, יש כאלה שההשפעה שלהם היא רק עוזרת. כאן אנחנו הולכים לאיבחון הנכון בהתחלה, זאת אומרת, יש כאלה שצריכים כדור רק ש... ייתן להם דחיפה בתחילת הלילה כדי שיצליחו להירדם. יש כאלה שצריכים משהו יותר ארוך כדי לשמר את השינה, ובגלל זה אני חוזר עוד פעם לא לקחת כדור, כי זה מה שנתנו לדודה, לסבתא, לאח, לאחות, אלא ללכת לרופא, רופא, להתייעץ, ואז יתאימו לכם את הטיפול שמתאים לכם. זאת אומרת שסרקדין זה יכול לקחת 4 שעות שינה וזה מרגיש כמו 900? לא, הייתי בודק, זה לא ירגיש כמו זה. בסדר. שאלה, גברת בת 83, היא לוקחת את הבונדורמין באופן קבוע כבר 10 שנים, חצי כדור. אני הולכת לישון כמעט בחצות. לאחרונה אני מתעוררת ב4:00 לפנות בוקר, קשה לי להירדם. האם אני יכולה לקחת כדור שלם? אז שוב. אני לא רוצה לתת המלצות על טיפול תרופתי, וכאילו, שהיא כתבה לך, ואת אומרת לי, אני מקריאה, אני אפילו שאני לא, אני אומר, שוב, לגבי כל טיפול תרופתי, נעלמת, דוקטור עמית, לא שמענו, אתה פשוט נקטע, אתה כנראה זז, בבקשה. שומעת אותי עכשיו? עכשיו קצת יותר טוב, אתה פשוט לא שמענו, תחזור רגע. אני אומר, לגבי טיפול תרופתי ספציפי, צריך כל מקרה לגופו להתייעץ עם הרופא או רופאה שירשמו את המרשם. אבל עקרונית אני יכול להגיד, אין שום בעיה אם היא לקחה חצי כדור, לעלות בהדרגה לכדור שלם, אם היא... זה יכול להיות. בגיל 83 זה לגיטימי, אפשר גם לשקול להוסיף מלטונין, אבל לגיטימי לגמרי, אם זה, שוב, אם זה נעשה תחת השגחה ובקרה רפואית, זה יכול להיות, ויכול להיות שצריך לשלב פה עוד חשיפה לאור בבוקר והקפדה על
על התזמון של השינה ועוד כל מיני דברים קטנים שיכולים לשפר ולטייב את הנושא של השינה שלה. שאלה, כמה זמן אם מומלץ לפני השינה להימנע ממסכים מטלוויזיה מאייפון? ושאלה נוספת, האם תה יכול להפריע לשינה? אז ככה, אני אענה קודם כל לגבי התה. תה בעיקרון לא צריכה להיות בעיה אם אין בו קפאין. צריך לדעת שיש סוגים שונים של תה, כמו בקפה שמכילים קפאין, ואז הקפאין הזה יכול להיות מעורר. אז אפשר תה, אבל ללא קפאין. לגבי המסכים, אז גילוי נאות, הדוקטורט שלי הוא על השפעה של חשיפה למסכים בשעות הערב והלילה, על שעונים ביולוגיים ושינה. אז אני אעשה פה, אני אדייק את הדברים. אנחנו ממליצים להימנע בין שעה לשעתיים לפני שעת השינה הרצויה, לא להיות חשוף למסכים. למה? כי כל המסכים, לא חשוב, הטאבלט, הסמארטפון, המחשב, הטלוויזיה, הם מסכי לד שפולטים אור באורך גל קצר שדומה לאור שיש בשמש בבוקר, שעובר, זה לא, האור שחודר את האטמוספירה בבוקר, אור השמש שחודר את האטמוספירה בבוקר, הוא אור באורך גל קצר כחול, שדומה לאור של המסכים, וזה נקלט בעין, הולך לשעון הביולוגי ומפסיק את ההפרשה של המלטונין. לכן חשיפה למסכים שעה, שעתיים לפני שעת השינה, יכולה לעכב את ההפרשה של המלטונין. עכשיו אנחנו נעשה קצת דיוק בעניין הזה ונגיד, אפשר טלוויזיה, לא מחשב, לא נייד ולא טאבלט. ואז ישאלו אנשים למה, ואני אסביר. למה כן טלוויזיה? טלוויזיה, למרות שהיא מסך גדול, היא בעצם בדרך כלל נמצאת רחוק מאיתנו. כלומר, היא נמצאת במרחק רחוק, ואז האור שמגיע לעין הוא אור בעוצמה נמוכה. אז למרות שהמסך גדול, האור יותר בעוצמה נמוכה מהטאבלט שאני מחזיק אותו, או הסמארטפון שאני מחזיק אותו קרוב לפנים שאני הולך לישון, שאני שוכב במיטה. והדבר השני הוא מידת האקטיביות. כשאני שוכב במיטה ושם לי איזה סרט בנטפליקס, לא חשוב אם זה דרמה, מתח, רומנטי, אני פסיבי. אני יושב, והסרט הזה הוא אותו דבר בשבילי ובשביל עקרונית ובשביל כל המאזינים צופים שלנו, ובעצם אני לא אקטיבי. אבל כשאני במיטה, בוואטסאפ, בפייסבוק, באינסטגרם, אני מעלה ואני מגיב ואני גולל, אני אקטיבי, והאקטיביות הזאת מעוררת אותי, וזה מפריע לשינה. לכן, במינימום שעה רצוי שעתיים לפני שעת השינה בלי מסכים, אפשר טלוויזיה, והיום בטלוויזיות החכמות גם אפשר לעמם את ה... יש תצוגה חסכונית, אז כאילו מעממים את האור, אז זה בכלל יותר טוב. טוב, אני חושבת שהרוב ישנו יותר טוב היום. אם הקשיבו. ואם לא, אנחנו נשמח לראות אותם באסותא ולעזור להם. כן, נכון. עוד פעם, אני מזכירה, כוכבית 6474, מי שאחרי הרצאה כזאת אפשר, בכלל את אסותא אנחנו כבר מכירים, אתה יודע, דוקטור עמית, זאת הרצאה 31 של אסותא. מאז שפתחתי את הסלון, 31 הרצאות, וכל הרצאה יותר טובה מהשנייה, והיום בכלל אנחנו נשאל יותר טוב. עוד שאלות, ברשותך. איזה מומחה יכול לומר לי, שואלת מישהי, האם כדור השינה מלטונין סותר את אחד הכדורים האחרים שאני לוקחת? האם יש עדיפות לכדור הזה על פני כדורים אחרים? האם הכדור עלול לפגוע בערנות, כך שאם יהיה מצב חירום, לא אוכל לתפקד? זאת אומרת, השאלה שוב, האם מלטונין עלול לסתור כדורים אחרים? אז אני אגיד ככה, קודם כל בזהירות אני אגיד כל דבר שעד שוב אני לא מכיר אותך את ההיסטוריה הרפואית, איזה תרופות והכל, אז דבר ראשון, כל שאלה כזאת צריך להתייעץ עם הרופא המטפל, עם רופא המשפחה, זה הכי נכון. אבל בכל זאת אנחנו ננסה לענות, מלטונין הוא טיפול תרופתי מאוד בטוח, כלומר, לא צריכה להיות בעיה, לא במקרה חירום, לא יודע, טילים, כל מיני דברים בישראל וזה, הוא לא פועל
כמו כל תרופות השינה האחרות, כמו בודורמין, כמו אמביאן, זודור, סטינלוקס, הוא עובד על, בעצם על השעון הביולוגי, ולכן לא צריכה להיות בעיה. ברמת העיקרון, מלטונין בארצות אירופה, ברוב מדינות אירופה ובארצות הברית, הוא מוכר כ-OTC, כלומר כתרופה שלא צריכה מרשם. בישראל, מכל מיני סיבות, לא חשוב למה יש צורך במרשם, אבל זה שבאירופה וזה, ברמת העיקרון, אנשים באירופה, בארצות הברית, נכנסים לבית מרקחת, קונים את זה, וזה לא צריך. לכן אין כמעט שום קונטרה-אינדיקציה בין מלטונין וטיפולים תרופתיים אחרים. אני יכול להגיד שלמלטונין יש מעבר לזה עוד הרבה יתרונות, הוא אנטי-אוקסידנט, הוא לא רק עוזר לנושא של השינה, הוא בכלל עוזר לכל נושא השעונים הביולוגיים, יכול לעזור גם לפריון ועוד ועוד ועוד. טיפול שיש לו פרופיל בטיחותי מאוד גבוה. הוא לא רעיל, הוא לא ממכר, הוא לא ממסטל, אז אין שום בעיה. תודה. שואלת מישהי, האם כדור לטיסה ארוכה הוא יעיל לכל אחד? לא. יש אנשים שיכולים גם לקחת, ואני רואה לא מעט כאלה אצלי בקליניקה, יש אנשים שמסוגלים לקחת גם כדור שינה אחד ושניים, ולפעמים אפילו יותר, ולא להירדם. צריך לזכור שכדורי שינה זה לא קסם. כלומר, זה כדור שמוריד את רמת העוררות ומוריד את רמת הערנות שלנו, אבל כמו שכדור נגד חרדה מוריד את רמת החרדה, אבל הוא לא הופך אותנו להפי-הפי. כלומר, מי שלוקח עכשיו ציפרלקס או מירו, לא חשוב איזשהו טיפול נגד חרדה או נגד דיכאון, לא מסתובב ברחובות ומדלג, ובשמחה ובאושר, אז אותו דבר כדורי שינה, אפשר לקחת כדור שינה ועדיין לא להירדם. כלומר, אם אנחנו ברמת עוררות מאוד מאוד גבוהה, ובסטרס מאוד גבוה, כדור שינה לא ירדים אותנו. כמו שאם אני אקח עכשיו כדור שינה, אז יכול להיות שאני אהיה קצת יותר עייף ומנודנם, אבל אני סביר להניח שאני לא ירדם, כי זה לא שעה שאני אצליח להירדם. אז לכן, אפשר לקחת כדור שינה, יכול להיות שאנחנו נצליח להירדם בטיסה, אני בדרך כלל ממליץ לאנשים לא לקחת פעם ראשונה כדור שינה בטיסה, השעות השונות, המקום השונה, גם הלחץ בתוך המטוס, לא רק הלחץ מהטיסה, הלחץ באוויר שמשתנה, בקיצור, כל הדברים האלה, אז אני מציע לאנשים, אם הם מתכננים לקחת כדור שינה בטיסה, להתנסות בכדור פעמיים לפני, כדי לראות שאין איזה שהם תופעות לוואי, שאנחנו לא רוצים שיקרו להם על המטוס עכשיו בטיסה לניו יורק 10 שעות, אלא תדע שהכדור הזה עוזר לך להירדם, ואתה קם ממנו טוב ולא קם מטושטש או מבולבל, וזה לא יקרה לך בטיסה. תענוג לשמוע אותך. בטח כל המטופלים שלך ישנים יותר טוב אחרי שהם מבקרים אצלך? הנה, סוף סוף הצלחתי גם להוציא, סוף סוף אפשר גם להוציא ממך חיוך, בכלל זה משהו. עמית, שאלה. שואלת מי ש... האם יש אנשים ששום כדור שינה לא משפיע עליהם? כן, יש אנשים ששום. תמיד צריך... אני רואה לא מעט מטופלים, וחלקם מקרים קשים ולפעמים. אז קודם כל, צריך תמיד להסתכל על התמונה הכללית. יכול להיות, ויש לא מעט מטופלים שמגיעים, שהתנסו עם כדור כזה וכדור כזה ולא זה. אז יכול להיות שהשילוב של CBTI ותרופות שינה, ויכול להיות שגם צריך להוסיף משהו מהתחום של פסיכיאטריה, משהו נוגד דיכאון או חרדה. אז צריך לפעמים, או אני אגיד לך, צריך תמיד לשמור על איזושהי מידה של אופטימיות. למרות שאנשים מגיעים אליי לפעמים אחרי 10, 15 שנה, 5 שנים, שהם לא ישנים טוב, עם לחץ מאוד גדול, יכול להיות שהטיפול דווקא לא תרופתי יצליח, ויכול להיות שילוב של טיפול תרופתי גם בכדורי שינה, וגם משהו מהתחום של הפסיכיאטריה, של דיכאון חרדה, שילוב של זה עם ה-CBTI יעזור. וגם אם הפתרון לא יהיה מוצלח ב-100%, גם אם מישהו הגיע או מישהי הגיע שישנה שעתיים שלוש ונמצאת בלחץ מאוד גדול, ואנחנו נצליח לא להביא אותה ל-100%, לא נתקן אותה שהיא ישנה 7-8 שעות, אבל אם היא תצליח לישון עכשיו 5-6 שעות, אז זה גם יפה מאוד, הגדלנו, כמעט הכפלנו את זמן השינה שלה, ואם קצת הרגענו אותה, אז כבר עשינו משהו נפלא. תודה.
אפשר עוד כמה שאלות ברשותך? כן, כן, בטח. כן, אז כותבת, קודם כל, המון מחמאות אתה מקבל כאן, אז תודה להרצאה מקיפה. מדוע המוח מאיר אותנו 10 פעמים במהלך הלילה? שאלה ראשונה, מה הסיבה שפעוטות סובלים מבעיות שינה, והאם שנת צהריים מומלצת? שנץ. למה המוח מאיר אותנו? התשובה הכי טובה זה ככה. יש כל מיני זה. צריך לזכור שלמרות שאצלנו ביהדות, אנחנו קמים בבוקר ואומרים, תודה שמתת נשמת אפנו. מודה אני לפניך, זה מה שאומרים. כן, כן. שהחזרת לנו נשמת אפנו, אנחנו לא מתים כשאנחנו ישנים. כלומר, המוח שלנו ממשיך לעבוד, הוא רק עובד בצורה אחרת. והשינה עצמה היא לא ער ישן, אלא יש שלבים שונים, ישנה עמוקה, שינה שטחית, שנת חלום, ובמעברים האלה יש התעוררויות, ויש גם עניינים של גירויים, למרות שאנחנו לא חשופים, או אנחנו לא ערנים או דרוכים כמו בעירות, אבל אם יש סירנה, או רעש מאוד חזק, או כלב שנובח, או רעם, אז זה יכול להעיר אותנו, וגם המוח, יש לו מנגנון של גריעה עצמית, כלומר המוח מפעיל את עצמו, הוא לא אוהב להישאר באותו סטטוס, אז כלומר המוח לא רק שמעביר את עצמו בין שלבי השינה השונים, אלא הוא גם מגרה ומאיר את עצמו במהלך הלילה. ויש כל מיני הסברים, יש גם מנגנונים הישרדותיים, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו צריכים לשמור על הדריכות והערנות שלנו, אז לא טוב לנו להיות יותר מדי עמוק בשינה, אנחנו גם רוצים להיות דרוכים וערניים, כל מי שפה אבא או אמא, אז יודע שברגע שנולדים ילדים, אז אתה ישן עם אוזן אחת קרויה כדי לשמוע אם יש משהו שקורה. לגבי ילדים, בגדול אצל ילדים אנחנו מדברים על שתי הפרעות עיקריות. אחת זה הפרעות נשימה ושינה, זאת אומרת בניגוד לדעה לא רק גברים, מבוגרים, שמנים, סובלים מנחירות, אלא אנחנו רואים לא מעט ילדים במערך רפואת שינה של אסותא, כל חודש נבדקים בין 200 ל-300 ילדים בשאלה של נחירות והפסקות נשימה, זה קשור ליצירות של דרכי הנשימה העליונות, אדנואידים, שקדים, פוליפים שמצרים וחוסמים את מעבר האוויר, זה אחת הסיבות, והסיבה השנייה יותר קשורה להקנייה של הרגלי שינה, כמו שכל פעוט ותינוק צריך ללמוד הרגלי ניקיון והרגלי למידה והכל, גם לישון צריך ללמוד. כלומר, התפקיד של ההורים ללמד ולהדריך את התינוק ואת התינוקת, ללמוד, להירדם במיטה ולישון ולהרדים את עצמם, וזה משהו שכמו שתינוק צריך ללמוד הרגלי אכילה, אז נכון שזה טבעי ואנחנו באופן טבעי אוכלים, אז גם אנחנו ישנים באופן טבעי, אבל על הרובד הטבעי, הפיזיולוגי, הביולוגי, יש הרגלים ויש מנהגים ויש הרגלים תרבותיים וחברתיים, ולהורים יש תפקיד להקנות הרגלי שינה, יש הורים שעושים את זה יותר טוב, יש הורים שעושים את זה פחות טוב, כמו דברים אחרים. כותבת כאן גברת מקסימה, היא כותבת כך, אני עבדתי יותר מ-40 שנים במשמרות כאחות בטיפול נמרץ. כבר מגיע שפו. עכשיו אני בפנסיה, ושעון הביולוגי שלי לא תקין. ברוב הלילות אני הולכת לישון בסביבות 2 או 3, ולפעמים גם 4. בדרך כלל מתאפשר לי לישון עד יותר מאוחר. אבל יש ימים, מה לעשות, שאני חייבת לקום יותר מוקדם, ואז אני ישנה מעט, ואני עייפה כל היום. בבקשה, היא אומרת, איך דוקטור גרין ממליץ לי לשנות את השעות כדי שאוכל ללכת לישון בסביבות 1:30 בלילה. אז קודם כל, זה דוגמה לשאלה שיותר באה מתחום של השעונים הביולוגיים. יכול להיות שמלכתחילה היא הייתה טיפוס לילה, וכן, אנחנו יודעים שעבודת משמרות יכולה לשבש את השעון הביולוגי. צריך לזכור שמשהו בין 15% ל-18% מכוח העבודה בעולם המודרני עובד בעבודת משמרות. אחיות, אחים, רופאים, רופאות, משטרה, חברת חשמל, יש היום לא מעט אנשים, נשים שעובדים בשעות הלילה, ובטח לאורך שנים עבודת משמרות יכולה לשבש את השעון הביולוגי. מה שאת צריכה לעשות, גברתי, ללכת
לרופא או רופאת המשפחה לבקש מרשם למלטונין, 5 מיליגרם, בהכנה רוקחית, לקחת שעתיים לפני שעת השינה הרצויה. כלומר, אם את רוצה איך לישון ב-12, מלטונין 5 מיליגרם בשעה 22:00, זה יעזור לכוון את השעון הביולוגי, וחשיפה לאור שמש בבוקר, חצי שעה שעה, לא להשתזק, לא צריך לגבוש בגדיה ולצאת להשתזק במרפסת, צריך שהעין תראה אור שמש טבעי בבוקר, זה הולך לשעון הביולוגי, לבלוטת אקסטורבל, מפסיק את ההפרשה של המלטונין, אז מלטונין, 5 מיליגרם, שעתיים לפני שעת השינה, וחשיפה לאור בבוקר. יכול מאוד מאוד לעזור לסדר את השעון הביולוגי שישתבש. וואו, תודה רבה. הנה עוד 2-3 שאלות, נסתפק. האם כדורי שינה פוגעים בריכוז, בזיכרון? כן ולא. אני אגיד למה כן. כן, כי יש דיווחים בספרות על זה שחלק מכדורי השינה ואנשים מבוגרים יכולים לגרום לבעיות זיכרון. אני שם פה עכשיו סימן שאלה. קודם כל, אנחנו יודעים שיש יותר בעיות של זיכרון, אלצהיימר, דמנציה אצל אנשים מבוגרים. אז אנחנו יודעים שיכולות להיות בעיות זיכרון. אני אגיד מה יותר גרוע. אם אני שם על המשקל לא לישון, הנזק מחוסר שינה הוא הרבה יותר גדול מאשר מהנזק האפשרי עם סימן שאלה של כדורי שינה. כלומר, הכי טוב זה לישון בלי כדורי שינה ולישון טוב. הכי גרוע זה לא לישון, או לישון גרוע. באמצע יש לישון טוב עם כדורי שינה. כלומר, אם אני צריך לבחור ביניהם, עדיף לישון טוב עם כדורי שינה, זה הפגיעה הרבה יותר קשה בזיכרון, בקשב, בריכוז, במצב רוח, כתוצאה מהחסך שינה. תשובה נהדרת. לא רק שתשובה נהדרת, אני חושבת שמחר כולם ילכו לרופא באותם בעיות, יבקשו מרשמים, יגידו דוקטור עמית אמר. לא, אתם לא צריכים להגיד דוקטור עמית אמר, אני לא יושבת פה לשווק את הסוטה, אבל אני כן אומרת לכם, כוכבית 6474, תפנו. מי שזקוק ליותר מאשר ההרצאה הזאת, או יותר טיפול וכולי, אז זאת הכתובת. אני אגיד מה שנקרא גילוי נאות, אני לא עובד עם אף חברת, אני פסיכולוג, אז אני גם לא רושם מרשמים, אני לא רופא, אז אני לא רושם מרשמים, וגם אף חברת תרופות לא משלמת לי, למרות שאני חושב שהיה מגיע לי לקבל מהם כסף, אף חברת תרופות לא משלמת לי. ומה שאני כן רוצה להגיד, זה שמי שסובל מנדודי שינה, הקו הראשון, הדבר הראשון שצריך לעשות זה CBTI. זה הדבר הראשון. ואם זה לא מצליח, אז לעבור לכדורי שינה. אבל צריך להיות זהירים עם כדורי שינה, אבל גם לא צריך לסבול סתם. הנזק מחוסר שינה, בעיקר להרגשה ולתפקוד, הוא הרבה יותר גדול מהחוסר שינה, מאשר מזה שלוקחים כדור. ואם עושים את זה, ושוב אני אומר, לא צריך אפילו את הרופאים שלנו במכון שינה, אפשר, יש לנו רופאים מצוינים, אבל אם הולכים לרופא, רופאת משפחה, ומבקשים מרשם, ועוקבים אחריך, ודואגים לקחת את הכדור וזה, זה טיפול תרופתי שיכול להיות יעיל וטוב להרבה מאוד אנשים, לסיים להם סבל מאוד גדול. מעולה. יש פה גברת שאלה מעניינת, היא אומרת, התעוררות אצלי לא בא, לא באותה שעה, אבל באותן דקות. זה הפרעות שינה או בעיית שעון ביולוגי? היא נותנת דוגמה, אני מתעוררת ב-2 או ב-3, אבל ב-2:14 או 3:14, זאת אומרת, הדיוק הוא 14 דקות. יש דבר כזה? מקרי לחלוטין. השאלה, אין בעיה, אם היא מתעוררת ב-2:14 וב-2:17 היא כבר ישנה, זה לא בעיית שינה. אם היא מתעוררת ב-2:14 ועד 3:05 היא ערה, אז זה נדודי שינה. בסדר? כן. אז הנה, אז עוד שתי שאלות. שואלת כאן גברת, האם אפשר כדורי הרגעה קלים יותר כמו ולריה, או איך זה נקרא? קלמן רבין? קלמן, דברים. כן? יש
יש סקשן של תרופות שהן תרופות ללא מרשם, יש שם אפשר למצוא את סליפ אייד וטונייט ווואלריאן, זה נקרא להם, זה לא באמת, זה בא באריזה של כדור, אבל זה לא תרופה שצריכה מרשם, זה תרופות לייט שיכולות לעזור, אפשר לקנות אותן בלי מרשם, הולכים לבית מרקחת, מבקשים מהרוקח, מהרוקחת, יכול מאוד לעזור. שוב, זה יכול להיות טיפול טוב ויעיל, לא צריכה להיות את זה בעיה. קודם שאלנו, אבל אתה לא התייחסת לדעתי, לגבי שנץ, זה מומלץ? שנץ צהריים? אז ככה, אני מעדיף לקרוא לזה חטיף שינה, חטיף שינה זה פשוט תנומה קלה בצהריים, שאין לנו זמן וזה, ואנחנו עכשיו, אם אין בעיות שינה, ואין קושי בהירדמות וזה, אין שום בעיה, יש תרבויות שלמות, בדרום אמריקה, ארגנטינה, ביקים, באיטליה, יש סיאסטה, זאת אומרת, יש תרבויות וחברות שלמות, שעושות שנץ כחלק מהתרבות ומהחברה ומהמדינה, אין עם זה שום בעיה, כשיש בעיות שינה ויש קושי בהירדמות וזה, אז הייתי מציע להימנע מזה כדי לנסות להעביר את השינה, לרכז אותה בלילה. אבל ברמת העיקרון, בטח חצי שעה, 40 דקות של תנומה בצהריים, חטיף שינה כזה, אם אתה מאוד עייף ישנוני ואין לך בעיות שינה, זה יכול להיות יופי של בוסט שיעזור להעביר את המשך היום בהרגשה טובה. טוב, אז אני רוצה, לא נעים לי מדוקטור עמית, הוא נתן יותר ויותר מזמנו, ואני רוצה בכל זאת, אז שני דברים, אני רוצה כן לסכם, אחד כותבים לך, ואני אקריא תגובה אחת, מיני רבות דווקא משוב מאוד מאוד חיובי, כמו תמיד ההרצאות של אסותא ברמה גבוהה, דוקטור עמית העביר הרצאה חשובה עם נושא חשוב שמלווה הרבה אנשים, בליווי שקפים והסברים, וגם מתן פתרונות, בשפה מאוד ברורה ומובנת, בנועם וסבלנות, ועל כך תודה. וכאן מישהי שהרבה אנשים מגיבים, אני פשוט לא רוצה לעכב אותך, אבל הרצאה מצוינת, תודה על הרצאה מצוינת, הסברים נהדרים בנוסף לסבלנות והשלווה שמעביר משדר דוקטור עמית, ואני דווקא רוצה, הזכרנו את ברכת הבוקר, נכון, שאנחנו מודים, אז כותבת כאן גברת, לזו שמפריע לחלומות, אני אומרת לא רק לזו שמפריע לחלומות, היא נותנת עצה, תרשו לי להקריא, אני מקריאה כל דבר, היא אומרת, תקראו קריאת שמע בטרם תלכו לישון, היא נותנת דוגמה לפסוק, ואל יבהלוני רעיוני בחלומות רעים, בירורים רעים, ותאים איתתי שלמה לפניך. אמן. יופי של דבר. אז היא אומרת, ואל היא אומרת, תודה לדוקטור עמית, הקיף את הנושא ממש בשלמות, בנעימות, בסבלנות ובמקצוענות. אז תודה רבה לך, דוקטור עמית. ואני רוצה... תודה, אני כל מצטרף למה שאמרה גברת. אני יכול להגיד, אני מניח שהגברת היא גברת דתייה, ואין לי שום בעיה, זה עושה לה טוב ונותן, אני יכול להגיד שאני בן אדם אתאיסט, אבל גם לי מדי פעם יש לילות גרועים, ואפילו יכולים להיות לילות, ואני אומר, אני קורא לזה ברכת הבוקר, זאת אומרת, גם אם היה לכם לילה גרוע, ואתם רואים את השמש זורחת בבוקר, אל תיכנסו מזה ללחץ ולייאוש, תגידו, איזה יופי, השמש זרחה, מתחיל יום חדש, עושים מקלחת, שותים שתי כוסות קפה ואומרים, לא נורא, אני אעבור את היום, אני מצטרף בדיוק להגיד, לא חשוב אם זה קריאת שמע, ולא משנה אם תשימי לכשיר שאת אוהבת ביוטיוב, או תלכי ותתני נשיקה לילדים ותגידי להם בוקר טוב. כל דבר שירגיע אתכם ויעשה לכם טוב, יעזור לכם לישון יותר טוב. קודם כל טוב לדעת שגם אתה לפעמים יש לך נדודי שינה, זאת אומרת, לא כל הפתרונות זה בסדר. כן, אני חושבת, אתה יודע, אמא שלי זכרה לברכה, תמיד אמרה, כשהיא קמה בבוקר, והיו ימים כאלה, ימים אחרים, היא אמרה, קמים בבוקר, אלוהים פוקח את העיניים, אומרים תודה רבה, וזהו, ויוצאים לדרך. ואז גם אם ישנת שעה וחצי, לא מרגישים את זה. מתכון טוב. אז רגע, אני פשוט יש כאן עוד ועוד ועוד גבוהות, אבל כן, שואלים באיזה, זה כן ענייני, באסותא, אתה עובד באסותא רמת החייל, נכון? אני סמנכ"ל מחקר ופיתוח, אני בצוות ניהול של כל מערך השינה באסותא, המערך הוא מערך גדול, מנהל אותו פרופסור ירון דגן, שהוא גם רופא וגם פסיכולוג,
הוא אחד מאבות אבות המייסדים של רפואת השינה בישראל. יש לנו את דוקטור לילך קמר, שהיא רופאה מומחית ואחת המומחיות הגדולות בארץ להפרעות שינה, ויש לה צוות של רופאים רחב. יש לנו למעלה מ-60-70 טכנאים במכונים שונים, אז אנחנו צוות רחב. יש לנו עוד צוות לוגיסטי, ויש את נדב שהוא המנהל תפעול, ותיאל מנהל את השירות. זאת אומרת, אנחנו, אחד לזה היה ככה בדבר האחרון, אנחנו עושים רפואת שינה מאילת בדרום ועד חספין בצפון, עבור בכל הארץ, ירושלים, אשדוד וזה, ואנחנו משתדלים לתת את הסטנדרט של הרפואה הטובה גם במרכז וגם בפריפריה, ובאמת להנגיש את הדברים. התחום הוא תחום שבאמת חדש, מאוד מפותח בישראל, ואנחנו מאוד מאמינים בכל מה שקשור בנגישות בבית. חלק גדול מהדברים אנחנו עושים בבית, אנחנו יודעים לעשות כמעט את כל סוגי הבדיקות בבית, גם ייעוצים של רופא, לא צריך לבוא לפגוש פיזיק רופאים. זאת אומרת, אם יש איזה גברת בקריית שמונה, היא לא צריכה לנסוע לא לחיפה ולא לתל אביב כדי לפגוש נגיד את דוקטור קמר, שהיא אולי אחת המומחיות הכי גדולות בארץ ברפואת שינה, אלא היום יש לנו מערכת של אסותא של וידאו, של שיחות ייעוץ בוידאו, אז אפשר לשמוע. אסותא עד הבית. כן, אנחנו שמענו את זה, אסותא עד הבית. רגע, אז תן לי רגע, סליחה שזו שאלה פרקטית, אילה נמצאת אם היא רוצה להצטרף. אילה ונה, אגב, אישה מופלאה מאסותא, תודה רבה לך על כל ההנגשה של הנושאים. זאת אומרת, שאם מתקשרים לכוכבית 647, הגענו לאסותא, ואני גרה לדוגמה באשדוד, אז ישלחו אותי, זאת אומרת, ייתנו לי את הפתרון באשדוד. זה יכול להיות בבית שלי, או כן, זאת הכוונה? כן, כן, אז אנחנו יודעים לעשות כמעט כל דבר. יש דברים ספציפיים שאולי יצטרכו, אבל כמעט משיחות רופא ובדיקות שינה בבית, ובדיקות אקטיגרף בבית, יש דברים שאולי תצטרכי לנסוע למכון בתל אביב, יש מכון בחיפה, יש מכון בירושלים, ברעננה, יש כמה מרכזים. רוב הדברים אנחנו יודעים לעשות בבית בצורה מקוונת, גם בדיקות לילדים קטנים אנחנו יודעים לעשות בבית. זאת אומרת, בקטע הזה אנחנו, מערך השינה באסותא הוא מערך פורץ דרך גם בעולם. אנחנו בקרוב, בחודש מאי, אנחנו מציגים את המערכת של בכנס בירושלים, בכנס בינלאומי, את הנושא של בדיקות שינה לילדים בבית, שזה משהו שלפי דעתי אנחנו, אני לא אגיד היחידים, כי אולי יש עוד מרכזים בודדים בעולם שעושים את זה, אבל אנחנו בדברים האלה אנחנו די פורצי דרך בתחום. זאת אומרת שאם, עכשיו שאלה פרקטית, זאת אומרת, אם אני לקוחה של כללית, כללית או מאוחדת, מישהי שואלת כאן, אפשר להגיע ואז התשלום הוא דרך הביטוח, או מה, או פרטי? אני פחות יודע להגיד איך הביטוח, ביטוח כזה, או יש ביטוחים פרטיים והכל. אפשר להגיע, אנחנו נותנים את כל הכיסויים, את כל הטיפולים וכל הגילאים. לגבי בדיוק איך וזה, אז הנציגים במוקד של אסותא ידעו בדיוק להגיד אם צריך טופס התחייבות, לא צריך. הבנתי. אז זאת אומרת, כוכבית 647, כל שאלה, אני רק אבקש אולי יותר מאוחר מאסותא, דרך הילה כמובן, שאם אפשר לתת קדימות למתעניינים שהיו לפחות בהרצאה הזאת, ולא להמתין שעות. אני מניחה שאפשר לקבל מענה מיידי, לפחות טלפוני, לצורך קביעת תור, או בכלל לשמוע אפשרות לייעוד. זהו, אני חושבת שזהו, שוב, התגובות כאן הן מאוד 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 מחממות את הלב ומפרגנות כמובן לך. אז תודה רבה על הרצאה ברורה מחדשת. זהו. זה מה שכותבים. תודה רבה לך, תודה רבה. כן, לילה יותר שקט, תחלמו רק חלומות טובים, ואחד הטיפים אני חושבת שאפשר לקחת, לא למהר ללכת לישון, אם לא עובדים בוודאי, לא צריך ללכת לישון ב-10, אפשר ללכת ב-5, לקום ב-6, סתם. דוקטור עמית, תודה רבה לך, ותודה רבה לאסותא, ותודה אילה הבנה מאסותא, מהשיווק, ותודה רבה למיכל המתמללת, את נפלאה, והיה תענוג לקרוא את מה שתמלל. זהו, אז להתראות. ושתי הרצאות, עדיין אני רואה שיש כאן מאות אנשים, אז ההרצאות הבאות של אסותא, ב-23 במאי,
23, דהיינו בעוד חודש, ביום שלישי בעיות גב נפוצות, זה יהיה תוכן ההרצאה, וב-20 ליוני, כלומר בעוד חודשיים, ביום שלישי, גם 20 ליוני, הפעם תהיה הרצאה על תזונה. זהו, שתי הרצאות הקרובות, ובהמשך כמובן אני אפרט. אז קודם כל להגיד תודה רבה להגיד.